זמרת עדן גולן, הנציגה שלנו לאירוויזיון, ספגה קריאות בוז בלתי פוסקות בחזרה הגנרלית אמש. גורמים במשלחת שנכחו באולם אמרו כי האירוע היה משפיל, אבל הקריאות הבלתי פוסקות אמש לא הפריעו לעדן לשיר את השיר במלואו ולתת הופעה מרשימה. הערב את השיר שיפתח להצבעת הקהל באירופה. במהלך האירוע הערב מתוכננות גם 6 הפגנות פרו-פלסטיניות ברחבי העיר מלמו בשוודיה, סמוך להיכל שבו מתקיימת תחרות השירה.